is the elevator. This is the elevator. This is the elevator. And the supermarket in. This is not modernized by Nachshol. Is the office somewhere? למה 20? למה לא פעם האלף? לא, באמת היא בפעם המיליון. פעם שהיינו קונים בסופר הזה, פעם היינו קונים בסופר הזה כמעט כל שבוע, וכל שבוע, ולפעמים דולב היה בית, והוא היה מצאת אותי כאילו. באמת, לא צריך, כמה סרטונים, אין לי שבוע. יש שם אנשים, בואי סתקו.